גברים, תפסיקו לפחד ללכת לייעוץ זוגי. אתם מאבדים את הנשים שלכם. כל אישה שנייה שמתקשרת אלינו אומרת לנו, הוא לא רוצה לבוא, איך אני אביא אותו? השאלה שנשאלת היא, מה קורה ביום שאחרי שלא באים לטיפול זוגי? ממשיכים לחיות ככה? ומסכימים עם החושך הזה שיש בחיים? מוותרים על עצמנו? מוותרים על האהבה שבנו? טוב, אני די מבינה למה גברים נמנעים לבוא לטיפול זוגי. לשבת מול פסיכולוג, פסיכולוגית, להתחיל לשפוך את כל המעיים הזוגי שלך, את כל העבר. מי שכוח לזה? לאבד את כל החיים, טוב טוב, ללעוס וללעוס. וללחוץ על הפצע. למי זה טוב? למה זה טוב? לעורר את כל ההיסטוריה של התת מודע, ולתת לאגו להרגיש שהוא עדיין נשאר בסיטואציה ושוהה שם בעבר, שלא קשור למצב ההווייתי שאתם נמצאים בו. לדבר על מה שהיא אמרה, על מה שאתה אמרת, ובדרך כלל גם יוצאים פגועים וסרוטים מהמפגש. כך שאני מבינה יפה מאוד למה אתם רוצים לברוח מזה. אני כאן להגיד לכם שיש אופציות אחרות היום. אנחנו כבר לא בפסיכולוגיה של שנות ה-90. אנחנו בשנת 2023. עשינו קפיצה באבולוציה, בטכנולוגיה, גם בדעת שלנו, במיינד שלנו. שאנחנו. השיטה שאנחנו מעבירים לא דוגלת בטיפול פסיכולוגי, זה לא שיחת פסיכולוג. לא באתם לשפוך את הלב. במיוחד לא אצל רוני ונאור. אנחנו נחזיר אתכם למסלול ולשיטה ולכלים ולדברים שאנחנו עד היום עושים. אנחנו לא מושלמים, אנחנו מאוד שואפים לשלמות עד האינסוף, ואנחנו תמיד נמשיך להשתמש בכלים האלה כדי לפתח את עצמנו וליצור. אנחנו מדברים על התפתחות זוגית, זה משהו אחר ממה שחוויתם עד כה. אני יכולה להבטיח לכם את זה. אם אתם צופים בנו ורואים את הסרטים שלנו, אתם ודאי יודעים שאנחנו לא שגרתיים. אם אתם מוכנים סוף סוף לעשות שינוי בחיים ולהסתכל על עצמכם במראה וסוף סוף לראות משהו אחר מעבר לעצמכם, אנחנו התשובה שלכם. בהצלחה.